מלחמת חרבות ברזל בעיצומה, ועוד לא שקטה המאומה. מאות הרוגים ופצועים, ויש לנו גם שבועים שעודם בין החיים. ועדיין, אנו ממתינים עד מתי יהיה הסתר הפנים, וכי חס ושלום שכח האב את בניו, קיווינו מתי השם יגלה פניו, ואז במהירות החלו לטפטף סיפורי ניסים הישר מן העוטף, על חייל לבוש בגדי אזרחים, שכב לו חסר אונים, פצוע בין עשרות מחבלים. כמעט שכוחותינו קטעו את חייו, ואז הבחינו בציצית שבין בגדיו, הנס של השכונה מנתיב העשרה, שבאורך נס פסחה עליה הגזרה. כמה כדורים שרקו מסביב לפנים, אך הם נשארו בריאים ושלמים. ויש שברחו מהמסיבה ברעים ומספרים על שלל נפלאות וניסים, על קיבוץ סעד שרק לפני יום באחדות של שמירת שבת התחזק, ולמחרת טנק את המחבלים סביבו מרסק. וכשרצו להודות לחיילים לא ידעו על מה הם מדברים, מי שלח את הטנק אם לא היושב במרומים. גם מהיישוב שוקדה יוצאות לאין שמועות על מחבלים ששינו דרכם לנתיבות, במקום לצומת זמרת לפנות, ולתושבי הישוב נותר רק להודות. כמה ראו את המוות מול העיניים וקיבלו את הישועה מן השמיים. ולמרות הכל, לקדוש ברוך הוא אנחנו מודים, אשרנו שזכינו, ואנחנו יהודים, שבכל צומת מלווה אותנו האלוקים, ומגיש לנו על כל מכה כואבת גם נשיקה חמה ואוהבת. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, גם שם השם יתברך נמצא. ואז נשכיל לדעת שעלינו לשבח, ובעזרתו יתברך, יחד ננצח.